שלום רב לכם. עוד מעט חודש יוני מגיע לסיומו, ולכן אנחנו מקדישים את התוכנית הזאת לדירוג חברי הכנסת והשרים המשפיעים והחשובים ביותר לחודש הזה. יש לנו סקר ויש לנו פרשנים. זאב קם, כאן, אלן. 11, שלום לך זאב. אלן. ומשה גלסנר, קול ברמה, שלום לך יקירי. שלום, שלום. המכונה מושיקו גלסנר, גבירותיי ורבותיי, שני הפרשנים האלה יחד איתי ויחד עם הסקר שלכם ועם עוד כל מיני נקודים נוספים, יקבעו מי היו הפוליטיקאים הכי משפיעים לחודש הזה. אנחנו מתחילים עם משחק חימום, ככה, כמו במונדיאל, זאב קם, אתה מתחיל עם הדרבי של חודש יוני. תראה, אני מתחיל עם פייק דרבי, ברשותך, אם תרשה לי. החקים של יהדות התורה מול החקים של יש עתיד סביב חוק הגיוס, למה פייק דרבי? כי אני אפילו שומע עד שהתיאום ביניהם הוא עד כדי כך עדוק שסוכם שיש עתיד יאמצו את המצווה לחיקם, מתווה הגיוס שהציג שר הביטחון ליברמן, כדי לאפשר לחקים החרדים להגיד שהמתווה הזה הוא רע והוא קשה. תסייג בקריאה ראשונה בלבד. אחר כך ברור שהם יהיו בעד והם יהיו נגד. זה לגמרי ככה. יחליפו צדדים. זה רק מראה עד כמה התיאום הזה הוא אפילו עדוק. אתה מבין מה הולך פה, עטילה? כביכול, מה שהיה... הם סיכמו על הנרטיב גם, על המילים, על המשפטים. הנושא שהיה העניין המרכזי בקדנציה הקודמת, לפיל מול החרדים, אז הוא היה אמיתי, מחלוקת אמיתית, צנאה, איבה, מהסוג שלא ראינו כבר הרבה מאוד שנים מאז הסיפור של האבא. גם עכשיו זה יהיה ככה. אל תשכחו אבא שמאז יאיר לפיד עשה מאמצים כבירים כדי לחבק את המפלגות החרדיות. לא, אל תדאגו, גם עכשיו זה יהיה ככה. זה פשוט, בחרדים בקריאה השנייה והשלישית יחליפו את התפקיד. יש עתיד יהיו נגד בצורה נחרצת. זה כבר פורסם, אבל עד כדי כך הדוק שעכשיו מה שהיה פעם הנושא הכי מרכזי של מחלוקת הפך להיות הנושא הכי מרכזי של תאום בין האויבים המרים. יפה. הם גם סומכים על הערבים, צריך לומר. איזה משחק אתה מביא לנו? אני לא הולך על פייק דרבי, אני הולך על דרבי האמיתי. הדרבי האמיתי זה קבל מול אבי גבאי, איתן קבל שהרים את נס המרד במחנה הציוני. זה קבל חשמלי. כן. ירדת על ליגה לאומית, אני לא מבין. העביר לו חתיכת זרם עד עכשיו. ואיך שזה נראה, הוא רק הניף את נס המרד, אבל המרד שם מתפתח והולך, ואני לא אתפלא אם עוד לפני סיום הקדנציה הנוכחית. אתה נותן לקבל פה ציון גבוה ומחמיא לו על המהלך הזה, אבל תדע לך שעמיר פרץ רוכש מתחת לשפם בערך... מתי נבחר גבאי שנה שעברה? ביולי. בדיוק לפני שנה, פחות חודש. ביולי התחילו הרכישות והבחישות, וכבר בפברואר, בתוכנית שלך דיברנו על זה, גלסנר, שאמיר פרץ כבר מתחיל להתחמם על הקווים. הנה זה קרה, זה יפוצץ. מה זה מתחיל להתחמם על הקווים? זה אומר שהוא יפסיק להתחמם. זה סיפור אחר, אבל זה לא יפוצץ. תשימו לב עוד משהו. בזה שאיתן קבל מעמיד את עצמו מול היושב ראש, הוא גם מסמן את הדומיננטיות שלו במפלגה שהיא גדולה כבר הרבה מאוד זמן. תגיד לי, פעם אחת שאיתן קבל לא נעמד מתישהו מול היושב ראש. פעם אחת בעשור האחרון. אני לא אתפלא אם בסבב הבא איתן קבל יעמיד את עצמו לבחירה באופן רשמי, ולא רק דיבורים כמו שהיה בפעם האחרונה. איתן קבל הוא דמות דומיננטית במפלגת העבודה, ותראה, הוא גם הביא תוכנית מדינית לראשונה, אמנם תוכנית מאוד שנויה במחלוקת, אבל... המתנחלים רועדים. כן. למה? המתנחלים רועדים. אני צוחק, נו, איזה תוכנית מדינית, בחייך. טוב, תודה רבה רבותיי, הנה הדרבי שלי, אני נשאר בתוך האופוזיציה, אבל הדרבי שלי הולך דווקא על גבאי מול ליבני, שבשבוע האחרון, וואו, וואוי, וואו, מה שהולך שם במשחק הזה, ליבני לא מבטלת, היא רוצה את הכבוד שלה, ורוצה את המאבטחים שלה, ורוצה את הסקודה המאובטחת שלה, היא לא מבטלת, וגבאי מצד שני, אוי לי מי יוצרי, ואוי לי מי יצרי, אם ייתן לה, יימחק, לא ייתן לה, אולי עוד פעם יימחק. לכו תדעו מה יקרה, חברים. אני חייב איתך, אתה אדם מאוד עדין. מה זה ליבני לא מבטרת? היא הניחה אקדח עם כדורים מול המצלמות. אח שלי, זה היה תותח. זה לא היה אקדח. כן, וסקר אגב שמתפרסם כעת בוואלה כמדומני, שליבני ברשות העבודה מקבלת יותר מאשר גבאי ברשות העבודה, וזה עוד מכה לאבי גבאי. ואבי גבאי ייתן לה לגדול עכשיו, נראה לכם. עכשיו, נו, עכשיו אחרי נראה. הסקר הזה בוודאי שהוא לא יוכל לתת. גלסנר, כן. אנחנו ממשיכים גול עצמי. טוב, הגול עצמי זה חברי הכנסת של אגודת ישראל, לא יהדות התורה, אלא אגודת ישראל, שהם קמו אחרי החלטת מועצת גדולי התורה ואמרו, אנחנו לא ניתן ואנחנו נפרוש אחרי קריאה ראשונה, והנה מסתבר שהם לא הבינו מה אמרו, והם לא הבינו את הרבנים, והקריאות שלהם היו קריאות קרב מיותרות, הם חטפו על הראש מחבריהם ליהדות התורה, מורידים את הראש, ממשיכים תגיד, בשקט. תגיד, אבל איזה מחיר הם משלמים? אתם מזכירים פה את החרדים. איזה מחיר הם משלמים על הטעויות האלה? היא? או על הגולים כלום. העצמיים? בלוף, כלום. בלוף. אני לא מסכים איתך. ואיזה, מה? לא משלמים כלום. אני לא מסכים איתך, ואם כבר אתה... אם כבר אני לא מסכים איתך, אז אני כבר אעבור לגול העצמי שלך. במקרה זהה לגול העצמי. אגב, אתם גם מדברים על נישה. כי רוב הציבור אפילו לא יודע מה ההבדל בין אגודת ישראל לדגל התורה. אפשר להסביר במשפט אחד, אתה תרשה לנו, עטילה.
יהדות התורה היא שתי מפלגות שהופכות לסיעה אחת. דגל התורה, הפלג הליטאי, אגודה, הפלג החסידי, זה בגדול, לא ניכנס לפרטים. זה גם לא אומר לציבור הישראלי כלום, אתה יודע. אני לא רוצה לעלות בפרטים עכשיו לאור קוצר הזמן. תגיד את השמות, גפני, מקלב, יעקב אשר, דגל התורה. מספיק שני שמות, מוזס אייכלר, גפני מול ליצמן, זה מספיק לחלוטין. יפה. למה גול עצמי של אגודה? בגלל שמעולם, לפחות לא בשנים האחרונות, איום הפילוג על הסיעה המשותפת לא עלה על השולחן. מתי הוא כן עולה? בעקבות העמדה החריגה של אגודה שאומרת אנחנו נגד חוק הגיוס. אבל יותר מזה, הסיפור הוא בעיקר ההתקפלות הפומבית. אני מזכיר לך את ליצמן לפני כמה חודשים עם האיום שאנחנו נפרוש מהקואליציה, מה קרה בסוף? לא קיבל חוק גיוס בשלוש קריאות. ונאלץ להישאר בקואליציה די מושפל, גם בתוך החצר שלו. הפעם ליצמן שתק אגב באופן מוחלט ליצמן. הוא באופן אישי, אבל עכשיו אותו סיפור. מה אתם מאיימים אם בסוף כעבור שבוע אתם נאלצים להיראות מגוחכים ולהתקפל? עדיף מלכתחילה לוותר על ההצעות. אגב, מסתבר שהם גם נתנו... מה המחיר שמשלמים? אגב, מסתבר שהם גם נתנו... השפלה פומבית, שאיום, שהם התקפלו בו, בלי כלום. השפלה פומבית בתוך... אין להם, מכיוון שהם נציגים מגזרים, בעיקר אלו שדיברו, שהם נציגים של חסידיות, אין להם שום משמעות. סליחה, ליצמן לא נזרוק בתוך החצר שלו בעקבות האיומי סרק? לא, ליצמן לא אמר עכשיו כלום, דווקא ליצמן שתק צריך לומר. וכשהוא איים, הוא גם ביצע. גול עצמי שלי, לא אגודת ישראל ולא דגל התורה, אלא נפתלי בנט. חברת החדשות פרסמה השבוע סקר. סקר שבו מפלגת הבית היהודי מקבלת 7 מנדטים. אבל סקר בודד, עטילה. חכה. זו המפלגה שמתיימנת להחליף את נתניהו, ובנט שרוצה להיות ראש ממשלה. וזה האיש שהולך ראש בראש עם נתניהו על הרבה מאוד נושאים. והלך על תוכנית פסקת ההתגברות, ועכשיו היועמ"שים, וכל מיני מלחמות עם בית המשפט העליון וכו'. והם נשחקים. זה נכון שהליכוד גבוה, אבל בנט... נשחק, לא עולה, לא מטפס, לא 12. אולי היחיד שנשחק, גם משה כחלון נשחק. בסדר, הכל טוב, אבל משה כחלון לא רוצה להיות ראש ממשלה. בנט מתיימן להיות ראש ממשלה, הוא מדבר גבוה, גבוה, גבוה בקבינטים, הוא יודע מה לעשות עם המנהרות, הוא יודע מה פה, מה שם. חבר'ה, אני לא יודע מה הולך עם הימין הגרעיני, אבל הבית היהודי כנראה משהו לא ברור אצלם. הריקודים האלה של בנט, פעם ממלכתי, פעם ימני מאוד, משהו לא עובד. זה גול העצמי שלי. טוב, ממשיכים לכובש השער. מי נתחיל? זאב. תשמע, אני חושב שבשבוע האחרון יש כובש שער אחד בולט במיוחד, קוראים לו יצחק בוז'י הרצוג, עם מינוי ספקטקולרי, כמו שאומר חברו למפלגה זוהר בעלול. מאחז מובהק של הימין, של הליכוד, הרבה לא, מאוד... לא, למה אתה אומר? פעם אחת, מאז שרנס... לפני שרנסקי תראה לי ימני אחד שהיה שם. בוא נאמר ככה, בקדנציה השנייה של נתניהו, מאז 2009, זה של הליכוד. וזה מחולק בצורה די מסודרת. וכל המהלך הזה, מאחורי הקלעים, בלי שאף אחד יודע, ובשנייה האחרונה, לצאת עם, עם הסבנג הזה... טיפוסי הרצוגי. אגב, זה נכון, הרצוג ככה עובד, כולל אגב לפעמים הוא מסתכל לך בעיניים ונאלץ לשקר לך בעקבות הדרך הזו שבה הוא עובד, אבל הנה, זה עובד ונראה כאילו. אגב, על זה דיברנו כל כך הרבה פעמים, שדיברנו על היכולות השואליות של הרצוג לייצר קומבינות וקואליציות ולבנות ממשלות. אבל עטילה, זה הוכח כמוצלח, בעיקר כשזה נוגע אליו באופן אישי. כדי להרכיב קואליציה, את זה עם כל התביעה שלו. זאב, הוא הביא את ציפי לבני מתחת לאף של כולנו והפתיע והביא 24 מנדטים כשמפלגת העבודה הייתה מרוסקת. אבל קואליציה לא יש להרכיב. בשקט, בשקט, לא, נכון. וזה המפ... אגב, זה הכישלון המרכזי שלו. הוא הביא הכי הרבה מנדטים לרבין בל. אין ספק. האמת היא שאני גם בחרתי בבוז'י הרצוג ככובש השער, כי מציאותית, האיש הזה נגד נתניהו. אני כבר מודיע שגם אני בחרתי בהרצוג, אז אפשר כבר על הדרך. כן, אבל אני רוצה להוסיף משהו לעניין הזה, כי בסוף צריך לומר שזה גם סוג של גול עצמי. האיש הזה נכשל בפוליטיקה, ובעצם עוזב את הפוליטיקה אחרי שהוא בא והבטיח שהוא יהיה ראש ממשלה. עוזב את הפוליטיקה, הולך לאיזה כיסא חמים. אין פסק זמן בעניין הזה, אף אחד לא יחזור, אין לו לאיפה לחזור, אף אחד לא מחכה לו. אף אחד גם לא יתגעגע אליו, כי הוא לא באמת הביא את העבודה לאיזשהו הישג, הוא רק דרדר אותה במסקרים. עד לעברי פי פחת, כשהוא עזב את תפקיד היושב ראש, העבודה הייתה באזור ה-10-12 מנדטים. לא היה גרוע מזה בתולדות מפלגת העבודה. הוא גם הביא לה 24 מנדטים, אני מסכים. הוא הביא לה בבחירות ולא הוציא מזה כלום. אתה מכור לסקרים, גלסנר, זאת הבעיה שלך. כי מי שהביא 12 מנדטים בבית בקלפי זה נתניהו ב-2006. אל תשכח את זה. מול שרון, הרצוג הביא כפול ממנו. אבל בואו נדבר רגע שנייה על הרצוג. כי אני מסכים עם זאב קם בעניין הזה. זאב, דייקת. בהתנהלות שלו, ביכולת לתפור את המהלך, ביכולת לעשות את האקזיט, אגב. לא צריך לזלזל בזה. הרבה מאוד פוליטיקאים נתקעים על הגלגל הזה שמסתובב, והם מסתובבים באופוזיציה 20 שנה. האיש עשה אקזיט מדויק, שגם תפור עליו
אני יודע שאתה בא... אקזיט, בסוף אתה צריך לתרגם אותו, הוא לא יודע, הוא לא ידע לתרגם אותו. מה זה הוא לא ידע לתרגם אותו? הוא לא ידע לתרגם. זה שהוא הצליח לשחק עם יאיר לפיד, לקחת לו כמה מנדטים, ולא לעשות איתם כלום, זה לא אקזיט שלי. לא, עכשיו, עכשיו. האיש עשה אקזיט מדהים. אקזיט בסוף. יצא מתוך האופוזיציה המשמימה, לתוך תפקיד יוקרתי, שכל העולם האמריקני מוחא לך כפיים, וכל היהודים בעולם אומרים, אתה יודעים מי אתה, ואתה מסתובב בעולם במטוסים ובפורס קלאס, ויש לך נהג, ופנסיה, ואפילו קבר בהר הרצל בסוף הדרך. בקיצור, אחלה אקזיט להרצוג. פסק זמן, אני מסכים עם זה. אני חושב שהרצוג, אנחנו לא אומרים לו שלום לחי. לחלוטין, אפשר עוד משפט אחד לפני שאנחנו עוברים לשקר. מילה, ממש מילה. יש כמה גנרלים שכבר נושפים בעורף למפלגת העבודה. ראינו את הגנרלים הגדולים. יושב ראש הסוכנות הקודם, היוצא נתן שרנסקי, היה אולי אחד המועמדים הכי רציניים של ראש הממשלה הקודם לתפקיד הנשיא. כן. אחלה מקפצה לעוד 3 שנים. על זה אני מסכים. אם הוא יחזור, זה תפקיד הנשיא. משחק החימום שלנו הסתיים, ועכשיו עוברים לדירוג עצמו, עם השמות והסקרים והכל, מתחילים מן הדבר. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לדירוג עצמו, אבל לפני שאנחנו קובעים מי הם הח"כים והשרים, שאלנו אתכם, הציבור, מי חשבתם שהם 3 הח"כים המשפיעים ביותר לחודש יוני? חברת פאנלס פוליטיקס עם התוצאות של הסקר. מנחם נזר, המנכ״ל, אנחנו איתך. שלום לאטילה ולצוות הפרשנים. הנה 3 המקומות הראשונים בדירוג חברי הכנסת בסקר פאנלס פוליטיקס לחודש זה. אוקיי, אורלי לוי, אף אחד כבר לא מופתע, יולי אדלשטיין הוא כמעט על אוטומט. שמולי, איזו כניסה, גבירותיי ורבותיי. אנחנו רוצים גם לבדוק מי מהח"כים נשמעו הכי הרבה בחודש יוני. מני אברהם מחברת יפעת מביא לנו את התוצאות. מני, אליך. צוות הפרשנים, להלן 3 חברי הכנסת שזכו לחשיפה הרבה ביותר בתקשורת המשודרת בחודש שעבר. יפה מאוד, אלה התוצאות. רבותיי, יש לכם איזושהי הערה? תשחילו אותה בתוך הדירוג שלכם. יאיר לפיד חזר להיות רלוונטי כי נושא הצבא רלוונטי. מוזס, כמו שכבר אמרו פה, יראו, הוא הח"כ היחיד מאגודת ישראל, מיהדות התורה, שהסכים להתראיין בצוק העיתים הזה של החוק המבלבל. ושמולי מגנים. ושמולי לא יודע, הוא נראה לי קבוע. מצלמות, חביבי. זה שבלונה, לא? המצלמות, המצלמות בגני הילדים. זה מאוד העסיק את החברה הישראלית. טוב, זאב קם, השלישייה היוקרתית שלך. הרבה יותר חשוב בחברה הישראלית מאשר כל העניינים הפוליטיים שאנחנו עוסקים בהם בדרך כלל. טוב, השלישייה שלי, אני מתחבר פה לדעת הקהל, לפחות בחלקה. מקום שלישי, אורלי לוי אבקסיס, בגלל שמאז כחלון, לפני כבר כמה שנים, לא נולד ח"כ שיכול להביא הרבה מנדטים, או לפחות כמות סבירה של מנדטים, רק בגלל השם שלו לבד. לא כי הוא חלק מאיזשהו מערך של מפלגות, או חלק מאיזשהו אירוע מסוים שהוא מעורב בו, אלא רק... השם שלו או המראה שלו? מה התכוונת? תדייק. השם שלו בלבד. אל תהיה מזוגן. הוא שואל, אני שואל, אני לא... לא, זו שאלה לא ראויה. למה לא ראויה? מה? זו שאלה מאוד ראויה. כי על גבר לא היית אומר את זה. למה? הנה, יאיר לפיד, אני אומר לך את זה. לא, לא, אפשר... למה? השאלה האם בוחרים פוליטיקאי ישראלי, בין היתר, לפי פרמטר, התשובה היא בוחרים כל פוליטיקאי גם לפי... השאלה אם יאיר לפיד היה נראה כמו משה כחלון, הוא היה מקבל פחות. משה כחלון, אני מזכיר לך, התחיל עם 20 מנדטים בסקרים כשהוא התפלג מהליכוד, כשהוא עזב את הליכוד. משה כחלון יורד בסקרים למרות שהוא מהבודדים שעמד בהבטחות הבחירות שלו. אורלי לוי אבקסיס, אמנם באופוזיציה, צריך לומר, לגנותה, לא עשתה יותר מדי בקדנציה הזו, אבל כחברת קואליציה שנים לפני זה עשתה בהחלט פעילות חברתית ראויה. כי זוכרים לה את זה. גלסנר, תלשום. מקום שני, אני מתחייב להיכנס לך גם כן בבחירות, חזק. מקום שני, יושב ראש הקואליציה דוד אמסלם, מי מורד שלא אפשר לקואליציה של 61 לתפקד כמו שצריך, הוא הפך להיות המוציא והמביא. אדם שהיה סדין אדום אצל לשכת נתניהו היום, עושה בשבילו את העבודה, כולל את הפלונטר המסובך הזה של חוק הגיוס, שהוא עמל עליו ומצליח להעביר אותו. לא גייסו את ביטן הדבר הזה? ביטן, בוא נאמר, הגיע כחייל מילואים. אבל אמסלם הוא המ"פ שמנהל את העסק הזה מתחילתו ועד סופו. ומקום ראשון, זה יפתיע אותך, אתה אוהב את השמות האלה, אטילה, עליזה לוי. למה? חברת אופוזיציה שבתוך שבועיים מצליחה להעביר ב3 קריאות חוקים דרמטיים, חוק שבת שמאפשר לחילונים לא לעבוד בשבת, חוק שמגדיל את הסמכויות של בתי הדין הרבניים לשחרר עגונות שמגיעות מחול, כחברת אופוזיציה, תוך שבועיים ב3 קריאות, שפו. יפה. תודה רבה, זאב קאמין, השלישייה היוקרתית של משה גלסנר.
יפה, אז במקום השלישי... בשום פנים האופן, נשמע גרוע. וילמלא הרצוג, אני הייתי נותן לרוברט טיבייב, שאני מקווה שאני אומר את השם הנכון של האלמוני הזה, האיש שעזב את מפלגת העבודה, וחוזר כחבר כנסת מטעמה. הוא חבר כנסת היום? לא, עדיין לא, רק לא. הוא יהיה ראש הטוב כאשר הרצוג ילך לתפקיד. האיש שעזב את המפלגה, אבל ייכנס כחק מטעמה, אין ספק שזה האקזיט הגדול ביותר של החודש האחרון. תזכירו לי מאיפה הוא מיובא. הוא היה בקדימה. הוא היה בקדימה. אצל אולמרט, והספיק לעבור מאז כמה וכמה מפלגות, והנה, אפרופו אקזיט. אקזיט, בלי הרבה השקעה. אין טרנס ענק, כן. המקום השני זה חבר הכנסת גפני, לא בגלל מה שהוא אמר, אלא בגלל מה שהוא לא אמר. מי שמכיר את גפני יודע שכשלגפני משהו כואב בבטן, הוא מהר מאוד משחרר אותו ובלחץ קיטור גבוה. אבל גפני שותק כבר תקופה ארוכה. ופעם ראשונה שנותנים ציון על הח"כים ששותקים. בדיוק. על השתיקה. בדיוק. לפעמים לשתוק זה גם חוכמה. לשתוק זה מעלה. ובזכות השתיקה הזו של גפני ושל חבריו, שהם אמנם קיבלו רעה, אבל גפני שתק עוד קודם לכן, מצליחים להעביר עכשיו את החוק בשקט. השתיקה יש לה אלמנט מרכזי ביכולת הזו. יפה. מקום ראשון זה דוד ביטן. האיש שחזר וכמעט נעלם, ופתאום חוזר להרבב, לא סתם כחייל מילואים, צנטרום מרכזי. האיש הזה... קצת נראה לי מפריז. אתה יודע מה הוא מזכיר לי? מה, כי הוא חזר להתראיין? לא, לא חזר להתראיין, הוא מערבב חזק מאוד. אתם יודעים מה הוא מזכיר לי? הוא מזכיר לי את אותו אלוף פיקוד צפון, שהודבק לאלוף פיקוד צפון מכהן במלחמת לבנון השנייה. אתם זוכרים שנדמה לי ששלחו את קפלינסקי לתגבר את אודי אדם. אודי אדם. אתם זוכרים את זה? בוודאי. זה אותו דבר בדיוק, זה לא מפי. אתה מדבר, אתה טוען שאמסלם הוא יושב ראש קואליציה נכה? לא, הוא לא יושב ראש קואליציה נכה, אבל דוד ביטן הוא לא חייל מילואים. דוד ביטן הוא חלק מרכזי שם, הוא מביא, יוצא ומביא שם. בוא נאמר ככה, הוא עדיין לא חזר להיות קרוב לנתניהו. רבותיי, תודה רבה לשלישייה הזו, והנה השלישייה שלי, גבירותיי ורבותיי. במקום השלישי, אני הולך עם אורלי לוי אבקסיס, בעיקר בגלל שאנחנו רואים פה 5 מנדטים יציבים. כבר כמה וכמה סקרים, יש פה ניסיון להקים רשימה חדשה, אני לא יודע אם זה לא ישחק עד הבחירות, אבל בכל מקרה, אולי לוי, הציבור אומר את זה, הסקרים אומרים את זה, וכנראה שמחפשים פה משהו, האם תנצל את זה לטובה ותצליח? נראה. מקום שני, עמיר פרץ, על מה שמענו בתחילת הדרך, חברים, עמיר פרץ יצא משנה של שתיקה, אל תזלזלו בזה, הוא לא יודע לשתוק. הוא קשה לו מאוד לשתוק. הוא נתן לאבי גבאי שנה, פלוס מינוס, בשקט, להתרסק. איזה נתן שנה? נתן לו שנה להתרסק. הוא חתר תחתיו כל השנה הזו. בסדר. מיומו הראשון. אבל בשקט. בסדר. זה גם משהו. נכון. מפלגת אולי על זה מגיע ציון גם, אפרופו הציון של השקט גפני. בדיוק. אז עמיר פרץ הוא במקום השני, כי הוא עושה לעצמו קאמבק אחרי שנה שכאילו נתן לגבאי ככה. הוא במקום הראשון, דיברנו עליו הרבה, ולכן רק נזכיר אותו, בוז'י הרצוג. להתראות לך, בוז'י. ותודה שהיית איתנו עד עכשיו. ולהתגעגע, זאת האמת. להתגעגע, כן, בכל זאת ברמה גבוהה איש, אין מה להגיד. לגמרי. רמה גבוהה יש שם, וגם פוליטיקאי מאוד מאוד מנוסה. גבירותיי ורבותיי, בתום השמות שהזכרנו, שימו לב לדירוג המשוקלל לחודש יוני. צלמו מסך. הנה זה, ככה זה נראה. מקום שלישי, יצחק הרצוג שממנו אנחנו נפרדים. במקום השני, אם כי יש עוד חודש אגב. במקום השני, שמולי. שנאבק על גני הילדים ועל ביטחון של הילדים שלנו, במקום הראשון, בום, אולי לוי אבוקסיס. כרגיל. בקונצנזוס ציבורי ופרשני. לא תמיד עם מקום ראשון, אבל עכשיו זה... יש פה רוב מוחלט. ומן הח"כים רצים מסרים. סקר, קודם סקר, נחשוב ונשמע מה אתם אומרים. יקרינו, נחם נזר, חברת פאנס פוליטיקס, עם התוצאות על השרים, בבקשה. שוב שלום לכם. הנה 3 המקומות הראשונים בדירוג השרים בסקר פאנס פוליטיקס בחודש זה. גבירותיי ורבותיי, אתם אומרים את דבריכם, ישראל כץ מחליף את ליצמן. ליצמן היה השר הפופולרי ביותר במשך הרבה מאוד חודשים, ואתם אומרים עכשיו, ישראל כץ הוא האיש שאתם בוחרים בו. מעניין מאוד העניין הזה, עוד מעט נתייחס לזה. ועכשיו בואו נראה מי דיבר הכי הרבה, כי אם לא מדברים, לא יודעים שעשיתם משהו. שרינו, איך נשמעתם? מני אברהם, חברת יפת. שוב שלום לצוות הפרשנים. להלן 3 השרים שזכו לחשיפה הרבה ביותר בחודש האחרון.
על המקום השלישי הייתי רק אומר, פחות, פחות. לא יזיק. זה בסדר, גם אם את יותר רגועה ולא מדברת כל כך הרבה. השרה רגב, ראינו מה הדיבורים עושים. טוב! Having said that, משה גלסנר. במקום השלישי שלי, השר זאב אלקין, המועמד לרשות עיריית ירושלים, שמצליח להחזיק את עצמו למרות ריבוי המועמדים, להוביל בחלק ניכר מהסקרים בירושלים, למרות שראש הממשלה נתניהו עדיין לא נתן את התמיכה. זה לא למרות, זה נתניהו טיפוסי, מגמגם עד הדקה 90. זה לא סתם מגמגם, אמר אתמול אצלי דוד ביטן, שראש הממשלה נתון ללחץ קשה של ליברמן ודרי לתמוך במשה לאון, ולמרות זה, אלקין כרגע נראה במצב לא רע בכלל בירושלים. באמת ציבורית גם, אוקיי. גם ציבורית, גם בסקרים. אם החרדים לא יעמידו מועמד עצמאי, אני מהמר שהוא ראש העיר הבא של ירושלים. גלסנר, נשמח לשכוח. גם הבחירות האחרונות בירושלים, נתניהו שתק. כשהיה ברקת מול לאון, נתניהו בחר... אבל זה לא היה איש מתוך הליכוד. ברקת לא היה איש שלו, הוא התפקד. קרוב, צמוד, חבר. ברקת איש ליכוד. איש ליכוד, איש של נתניהו. הלך, הוא אף פעם לא היה איש מובהק. איש של נתניהו. שר בממשלה, איש מערכת כמו אלקין. מקום שני. מקום שני, השרה שקד, שאין ספק שאם אני צריך לדרג את השר האקטיבי ביותר בימין, מבחינת נושאי ימין, זו איילת שקד. היא מובילה את המאבק בבית המשפט העליון ובעוד שורה של נושאים, והיא קוצרת הצלחות בניגוד לרבים שרק מדברים. אני חושב שהקרדיט שיש לה, אולי במקרים מסוימים, גדול מאשר יושב ראש המפלגה שלה, נפתלי בנט. זה מה שנקרא, אנחנו אומרים כבר הרבה מאוד חודשים, שפה היא גונבת, תשימו לב לעניין הזה, למרות שהיא אומרת מפורש, שאני נגד נפתלי בנט לעולם לא יתמודד, נכון. אבל יש לה המון קרדיט כאשת ביצוע נכון לעכשיו. סקר עכשיו, ראש בראש, בנט שקד, סקר. דעת קהל, היא לא ככה. היא לא ככה. חד משמעית. לא פוסל את העניין. לא גדול, אבל היא לא ככה. כן. מקום ראשון. במקום הראשון, אין ספק ששר הביטחון אביגדור ליברמן, קודם כל, מצד מה שקורה בנושא הגיוס, האיש הזה שיצא כאילו למאבק עם החרדים רק לפני כמה חודשים, שכמעט הלכנו לבחירות, על ההתעקשות שלו להוביל את זה לוועדה עצמאית, פתאום במהלך כמעט ניסי הייתי או קורא לו, הוא מביא בהסכמה עם החרדים. החרדים שותקים, שמחים על ה... על הדבר הזה שליברמן הביא. כל הוועדה הזו הייתה כדי להוכיח, שגם הוועדה המקצועית לא מזיזת הגבינה מי יודע מה. לא בדיוק חושבת אחרת. והנה ליברמן הרים לחרדים להנחתה לפתרון, הוא מצליח להיות גם איתם בסדר, וגם עם הצד החילוני בסדר, לא יאמן. תודה רבה. אגב, זה אותו בן אדם שהלך לחנות שרצים ביום שבת באשדוד. ולמוחרת רץ לקבל ברכה מהדמור בקריית הרצוג בבני ברק. כל הכבוד לו. כן, זאב. אני מתחיל איפה שגלסנר סיים. מקום שלישי אצלי זה שר ביטחון אביגדור ליברמן, כי אני מודה שאני ברמה האישית, כשהסתיים המושב הקודם, עם הרעש של המשבר של הגיוס, לא האמנתי שאפשר לכנס לאותו מצווה אנשים כמו ליברמן, גפני וליצמן, והנה שר הביטחון עשה את זה גם באשפיות מדהימה, כי אפילו לא חוטף מכות וריקושטים מהציבור החילוני, איזה מתווה הבאת, איך נכנת לחרדים, הוא מצליח להעביר את זה בצורה שקטה לחלוטין. אל תספר לאף אחד, אבל נדמה לי שגיוס חרדים הוא לא כזה נושא סקסי. זה כבר לא אישו. כנראה. למה? למה באמת? מה קרה? מה קרה? אנשים מתחילים להבין שלעבוד זה יותר חשוב מלהתגייס בכוח. זה הכל. וגם יש השתלבות של חרדים בצבא ובשירות האזרחי באופן טבעי. מקום שני. המקום השני הוא שרת המשפטים, איילת שקד. מה, אתם תיאמתם את זה? המקום הראשון יהיה שונה לחלוטין, אני מתחייב לך, עטילה. אבל איילת שקד זה בגלל שהיא הפכה להיות, והם לא יגידו את זה בכל רם, אבל אפילו באופוזיציה, היא סוג של קונצנזוס כשרת משפטים טובה, הנושא של הזנות, הנושא של שופטי בית המשפט העליון, כל הדברים האלה עושה בתקופה האחרונה ובכלל. במקום הראשון. במקום הראשון זה לגמרי מתחבר עם מה שראינו מהציבור הרחב וגם מהסקר של יפעת. ראש הממשלה בנימין נתניהו, כי זה אחלה שאתם עושים סקרים, וזה אחלה שאתם מלבישים את גנץ בבגדי ראש ממשלה, או בודקים מה קורה בגזרה של ליבנה וגבי או לפיד, זה לא רלוונטי. יש ראש ממשלה כדי להישאר גם קדימה. למרות שהוא יורד בסקרים, למרות שהחודש הזה... הוא ירד ל-32 מנדטים. למרות ש... אין לך זמן! אין לי זמן, אין לנו זמן. לא החודש הכי טוב שלו בעיניי, אבל הסקרים אומרים אחרת. חבר'ה, חכו שנייה. מקום שלישי שלי, משה כחלון, על אפכם ועל חמתכם, אני טוען שזה השר, אחד הטובים בממשלה הזו. הם עובדים, הם עושים עבודה, ואני לא מצליח להבין עדיין איך הוא לא מצליח לתקשר עם הציבור. אותו ציבור שנתן לו 10 מנדטים, מקצצים בלשונו, לא מבין את זה. אחלה שר אוצר. מקום שני, אלקין. כן, אחלה החלטה ללכת על הראש של נתניהו, מול נתניהו, למות נתניהו, ללכת על המרוץ הזה. אני חושב שהוא עושה פה מהלך חכם מבחינתו. האיש, אנחנו יודעים שהוא קרוע. ואם לא ייבחר, מה יקרה? הוא פוליטיקאי טוב. אם לא ייבחר, מה יקרה? יש תקנה ותקומה אחרי זה? כן, יש, משום שהוא מציב את עצמו במשחק הלאומי, ואנחנו רואים אותו גם במשחק הזה, ובמקום הראשון ישראל כץ. לא בגלל,
לא בגלל הכבישים הפעם, אלא בגלל ההתבגרות שאנחנו חוזים בה. יש פה התבגרות של קץ בחודשים האחרונים, אני רואה את זה בנושאים המדיניים. מה עם האובססיה? אני אגיד לך, רגע. האובססיה של ישראל כץ, להיות הביטחוני החדש. הוא מעשה. דווקא בחודשים שהרכבת נדחית ונדחית והוא לא יכול לנופף. האיש דיבר עלי מול עזה, ועכשיו ליברמן מדבר עלי עבור עזה. בוא, הוא פסל את זה חודשים, פתאום כולם נזכרים באיש. במקום אחר, הוא גם עוקף את ליצמן, אז זה כבר משהו. יפה, זהו, זה הדירוג שלי. סיכום, סופי, משוקלל, שרי חודש יוני, איילת שקד במקום השלישי, במקום השני, אביגדור ליברמן, ובמקום הראשון, בום, בנימין נתניהו. אלה התוצאות, גבירותיי ורבותיי, סקרים, פרשנים. נזכיר לכם מהמקומות הראשונים, ח"כים ושרים, כדי שלא תשכחו, נתניהו במקום הראשון, ואולי לוי אבקסיס במקום הראשון. אולי שני אלה עוד ילכו ביחד באותה ממשלה. זו השאלה. אין לדעת. בלתי נועד. גבירותיי ורבותיי, סיימנו. עוד משחק מרכזי אחד הגיע לסיומו, נהיה כאן גם בשבוע הבא, אותו הזמן, אותו המקום, רק בערוץ הכנסת החופשי. זאב קם, גלסנר, תודה רבותיי. תודה רבה. להתראות לכם בשבוע הבא.